שלום. קודם כל תודה על ההזמנה, תודה למארגני הכנס ולאורלי. אנחנו באמת בשנים האחרונות עדים לירידה ברמה העולמית של תצרוכת יין. זה כמובן משפיע על הייצור שלנו. כמובן משפיע על זמינות יינות היבוא שנמצאים כאן בארץ. ואני ככה רוצה להעלות כמה נקודות, ואולי גם איזשהו פתרון. אוקיי, אז בשקף הזה אנחנו רואים, למשל, שהמדינות המסורתיות, אלה שייצרו בעצם את הכמויות הגדולות של היין, איטליה, צרפת, ספרד, אפשר לראות ירידה דרסטית בכמות הייצור שלהם, ולא רק בכמות הייצור, בעיקר בכמות השתייה. מנגד אנחנו רואים בחלק התחתון של הגרף הימני, עלייה בשווקים, בתצרוכת של ארצות הברית, הולנד, המדינות הסקנדינביות, אבל בסך הכל אפשר לראות ירידה די גדולה, אנחנו מדברים על 7-8 שנים, של כמעט 6%, וזה משפיע בעצם על כולנו. כשבאים לבחון חלק, כמובן רק חלק קטן מהאספקטים האלה, שנייה, מתקשה, אפשר לראות ירידה גדולה ברמת התצרוכת פר נפש, אולי בשתי המובילות העולמיות בשוק, צרפת ובאיטליה. כשאני התחלתי ללמוד באיטליה בשנת 2000, דיברו על ממוצע של 50 ו-55 ליטר לבן אדם. תראו איפה זה עומד כיום. אנחנו עומדים על ה-39, הם עומדים על ה-39, 38 ליטר. זו ירידה דרסטית. בצרפת גם יש ירידה, אפשר... זה מגיע לידי ביטוי כמעט בכל אספקט בתעשייה. אני רוצה להזכיר שתעשיית יין בארץ בכלל היא תעשייה מקומית. אנחנו בעצם קונים את הענבים מהמגדל, עובדים יחד איתו, כל מה שקשור למיכון חקלאי ומיכון וציוד מכני בקרמים וביקבים, אנחנו בעצם תומכים באותה תעשייה. כשבאים ובודקים, למשל, יש נתון שנקרא אנשים ששותים כל יום. אנשים שכל יום שותים כוסית. אפשר לראות שיש ירידה גדולה באנשים ששותים באיטליה, כמובן, כל יום יין. אם מנתחים את הירידה הזאת, זה לפי איסטאט, איסטאט זה בעצם הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה באיטליה, אפשר לראות שאחת הירידות, ואולי כאן המחנכים שבינינו יגידו שזה נהדר, אבל בעיקר בגילי התיכון, שזה בעצם הגיל שאנחנו בעצם מתחילים להתוודע גם לעולם הקולינריה, ולדעתי גם לעולם היין, אם אני לוקח את עצמי בתור דוגמה. תראו את הגרף הזה, לדעתי זה גרף מדהים. נתונים בין... אחוז שותה היומיום ב-1980 למה שקורה היום, תראו ירידה דרסטית באנשים ששותים כל יום, הירידה השנייה, הירידה הגדולה ביותר, תסתכלו, העלייה הגדולה ביותר זה דווקא באותה קטגוריית גיל שדיברתי עליה, בין 19, 15, 20, 24, חבר'ה צעירים, מה שנקרא העתיד שלנו, אפשר לראות שהעלייה הזאת מיוצגת בגרף של 25 שנים אחר כך, ברמת הגיל שבין 40 לבין 50. זאת אומרת, עכשיו אנחנו צריכים לדעת מאיפה תהיה העלייה הבאה. מצד שני, אפשר לראות שינויים בארצות הברית, יש עלייה די גדולה בהרגלי צריכת היין, יחד עם ירידה של צריכת הבירה, שזה מעניין בפני עצמו, לכם כמסעדנים. בגרף הזה אפשר לראות ממש
קורלציה בין עלייה ובין ירידה של של צריכת הבירה. בסקר גדול מאוד שעשו בארצות הברית, שנשאלו אנשים, לקוחות, בעצם למה לשתות יין, אז הרבה דיברו על נושא של עניין ונושא של ערך מוסף, קצת נושא של בריאות, אבל הדבר שהכי, בואו נגיד, עניין אותי בסיפור, זה דווקא אנשים שאמרו, יש לי זמן, אני יכול לשתות יין. כשנשאלו אנשים באותו סקר מדוע לא לשתות יין, שימו לב, הקטגוריה הראשונה 34% וגם הקטגוריה השנייה 31% בעצם דיברו על מחיר של היין. היין נתפס כנראה כמשהו יקר, בלתי מושג. 22% אמרו, חבר'ה, יין צריך זמן. זמן זה מצרך שאין לנו כרגע. כשנשאלו אנשים מה לדעתכם יגביר את הצריכה האישית שלכם במסעדה, ולא רק במסעדה, אנשים דיברו בעצם על, אני עושה לכם סיכום, פחות קלוריות בכוס, אולי זה גם מסביר את הנושא של הירידה של הבירה, וזה האתגר שלנו כעניינים, לראות איך עושים יין טבעי, אבל עם פחות קלוריות כמובן, חומר למחשבה. אריזות קטנות יותר, אריזות גדולות יותר, ואחד הנתונים שאותנו בעקבות הסקר הזה, אנחנו גם נכנסנו קצת לחושבים, זה נושא של bag in a box. וכשאני הייתי סטודנט באיטליה, בתחילת דרכי, שנות ה-2000, היו, בואו נגיד, מדף קטן עם כמה אריזות, לכו היום לשווקים, לסופרים גדולים באיטליה, בצרפת, בספרד, תראו שזה קטגוריה גדלה והולכת. מדבר איתכם כבר על אגף שלם. כשנשאלו אנשים מה יגרום להזמין יין באופן תחוף יותר במסעדות, חלק גדול בעצם דיבר על נושא של מחיר. יין בקוס, אנחנו מדברים על 20% אמרו שאם יהיה זמינות גדולה של יינות במחיר הנכון בקוסות, אז הם כמובן יזמינו, ואני חוזר עוד פעם לנושא של גודל האריזות. לסיכום, מחיר היין באופן כללי נתפס כדבר יקר, מבצעים על היין, אם יש מבצעים ספציפיים, אני אומר כמובן לפי הסקר, זה יכול להגדיל, יין בקוסות, מבצע משלב בין יין למנה ספציפית, וכאן אולי אנחנו כעיקבים ואתם כמסעדנים ושפים, השיתוף פעולה בינינו יכול להיות בונה בעניין הזה. בקבוקים עוד פעם של 500, זה לא חצי בקבוק, זה 500 מיליליטר, אני חושב שזה קטגוריה שכמעט לא קיימת בארץ, ואחד הדברים החשובים זה הידע של המלצר. באחד הסקרים שמצאתי, 87% מהאנשים שהזמינו יין במסעדה, לקחו בחשבון את המלצת המלצר או את הידע שלו. כשבודקים מה אנחנו בעצם מזמינים במסעדה, אפשר לראות שגברים הרבה יותר ממוקדים ביין אדום. הם בכלל, אנחנו ציבור הרבה יותר ממוקד, אנחנו באים, ולא משנה איזה מנה, אם זה עכשיו, דיברנו מקודם על מטבח כשר, אם זה עכשיו גפילטה פיש, מזמין יין אדום, גם בקיץ. מצד שני, לפחות האינטרפרטציה שלי להבנה שלי מהגרף הזה, נשים הרבה יותר פתוחות לשלל סיטואציות, באות פחות ממוקדות, אולי גם לא להזמין יין בכלל, שזה גם בסדר. כששאלו אנשים מתי באיטליה, מתי בחודש האחרון שתית, או כמה פעמים שתית אלכוהול, אלכוהול זה יכול להיות יין, זה יכול להיות קוקטייל, זה יכול להיות בירה, יותר גברים אמרו כל יום, ושימו לב שבקטגוריה הנשית, אפשר לראות שהם היו יותר ממוקדות הזדמנות. זאת אומרת שהם לא באו, הם לא שותו כל יום, לא כל יום הלכו לבר כי אנחנו עוברים ליד הבר, אבל שהייתה הזדמנות, הם היו הרבה יותר גמישות בסיפור הזה.
כשאנחנו, וכאן אני רוצה להגיד, שאם אנחנו רוצים להעלות את הצריכה, אנחנו חייבים גם להתייחס לסיפור הזה של השוק הנשי באופן מכובד, ולתת להם את ההזדמנות, כי אם יש הזדמנות, ואני כאן עוד פעם חוזר לנושא של יין בקוס, יין לבן, ארומטי או יין אדום במחיר סביר, אני חושב שנשים ייקחו ויקנו. כשאנחנו מסתכלים על צריכת היין בעולם, ואנחנו רואים את המיקום של ישראל, לפי הנתון הזה 3.6, יש נתונים שמדברים על 4 ליטר, 4.5 ליטר בשנה, זה עדיין פחות מלבנון, בסדר? זה עדיין פחות מלבנון. הצריכה היא קבועה כבר הרבה מאוד שנים, זה מראה שאנחנו יכולים כמובן בעזרתכם לעלות ולהשתפר. מה אנחנו צריכים לעשות? אני חושב שאנחנו צריכים להגדיל את המפגשים עם הציבור עם יין. אני עוד פעם חוזר לשקף של הצריכה הנשית. אם יהיה לאנשים, ולא רק לאנשים, לאנשים בכלל הזדמנות, כמו יין בקוס או יין במחיר שהוא הגיוני, שהוא גם נכון יננית, אני אומר גם החובה היא גם עלינו, אני חושב שאנחנו נגדיל את הצריכה של היין, ואני מקווה גם את הרווחים שלכם כמסעדנים. תקשור נכון מול השוק הנשי, חינוך הציבור שיין יכול להיות טוב, זמין ומשתלם, וכאן אני מדבר על רוצה לדבר על הנקודה האחרונה, וזה חינוך הדור הצעיר. אני חושב שאנשים בסופו של דבר, היום גם צעירים יושבים במסעדות, ואחד הדור הצעיר, אגב, זה גם מעבר לגיל ה-18, ואני חושב שאם אנחנו נחנך אותם ונלמד אותם לשתות יין, כמו שאנחנו מלמדים אותם להזמין מנה כזאת או אחרת מיוחדת, בסך הכל הצריכה תעלה וכולנו נרוויח מכך. זהו, אני רוצה להגיד תודה. אנחנו כבר את העבודה התחלנו, להתראות.